עם הנגנים אבשלום אריאל, מיכה גלעד, אורי קוטנר, תום מוליק וגאיה שעשתה כל ועכשיו, שרה של גאיה. אוקיי, אני פה. ועכשיו גאיה פלדהיים שור, גם בכיתה י"א, שתשיר Dry Your Tears, Dry Your Eyes של אוי אוי אוי, להקה, עם אבשלום אריאל, מעיין אברמוב, מקס גרצן, אורי קוטנר ותום מוליק. Woo!